יש הזוהר הקדוש, בזוהר הקדוש כתוב שבפסוק בפרשת בלק כתוב הראינו ולא עתה. אומר הזוהר הקדוש, אומר הזוהר הקדוש דברים נפלאים שקשורים לעניין של הגאולה. אומר הזוהר הקדוש, יש דברים שהתקיימו באותו זמן ויש דברים שהתקיימו לאחר זמן. מתי זה לאחר זמן? בזמן של מלך המשיח. אומר הזוהר הקדוש, עתיד הקדוש ברוך הוא לבנות את ירושלים ולהראות כוכב אחד, להראות כוכב אחד הנוצץ ב-70 כוכבים וב-70 רוחות שמאירים ממנו באמצע הרקיע. אומר הזוהר הקדוש, ובחפאי ימים לחודש השישי, חפאי ימים זה חפאי באדר, זה יוצא ביום שבת, הכוכב יראה, יראו את הכוכב הזה, ויהיה נאסף לסוף 70 יום. כעבור 70 יום הכוכב הזה ייעלם, יתכסה ולא יהיה נראה. ביום הראשון שיראו אותו, ייראה בעיר רומי. ובאותו יום, זאת אומרת בחפי באדר, יפלו ג' חומות עליונות מהעיר רומי, והיכל גדול אשר שם ייפול, ומושל של אותו העיר ימות, מושל של אותה העיר ימות באותו יום בחפי, אז התפשט הכוכב ההוא להיראות בעולם, ובזמן ההוא התעוררו מלחמות חזקות בעולם לכל ארבעה צדדים. ובאמצע העולם יקום מלך אחד, רב ושליט בעולם, ורוחו יתגאה על כל המלכים, ויעורר מלחמה בבית צדדים ויתגבר עליהם. וביום שיתכסה הכוכב, תזדעזע ארץ הקדושה מסביב המקום של בית המקדש, ומערה אחת מתחת לארץ תתגלה, ומהמערה היא תצא אש חזקה לשרוף את כל העולם. ומהמערה היא יגדל ענף אחד גדול ועליון, שישלוט בכל העולם ותינתן לו המלכות. ואז יתגלה מלך המשיח בכל העולם ותינתן לו המלכות. ובני העולם, אומר הזוהר הקדוש, בשעה שיתגלה המשיח, יהיו נמצאים בצרה אחר צרה, ושונאי ישראל יתגברו. אז יעורר עליהם רוחו של משיח, וישמיד את אדום הרשעה, וכל ארץ שעיר ישרוף באש. אז כתוב, וישראל עושה חיל, והיה אדום ירשע, והיה ירשע שעיר אויביו. זאת אומרת, לפי מה שכתוב פה בזוהר הקדוש, הוא אומר בחודש השישי, חפאי בחודש השישי, אם אנחנו נספור מתחילת השנה, תשרי, חשוון, כסלו, טבת, שבט, אדר. זה החודש השישי, הוא לא אומר לנו באיזה שנה. אבל הוא אומר בחפאי לחודש. זה יכול להיות חפאי לחודש גם בחודש אלול. שאם נספור מניסן, אז החודש שהוא לא ממתי. אבל לפי הדברים שהוא כותב פה, שתתעורר מלחמה בעולם, ובאותו יום יכבוש אותו מלך שיזעזע את כל העולם וירצה לכבוש את כל העולם. כך הוא אומר, יתגבר ורוחו יתגאה על כל המלכים, ויעורר מלחמה ויתגבר עליהם. אז אם רואים שיש מלחמות, הגמרא אומרת, שנת שביעית מלחמות. אומר רש"י עליו השלום, שביעית מלחמות, התחלת דגאולי. זאת אומרת, שיש מלחמות, אנחנו יודעים שהתחיל התהליך של הגאולה. אז אם אנחנו שומעים שהתחילו מלחמות, לא כתוב איפה, רש"י לא אומר לנו איפה תהיה המלחמה. אבל אם שומעים שמתחילים מלחמות, אז אנחנו צריכים לדעת, התחלת דגאולה. מצד אחד, אנחנו צריכים לשמוח, הנה, הזמן הזה שחיכנו לו קרוב ל-2,000 שנה, אוטוטו עומד להגיע. אנחנו לא יודעים כמה זמן זה יימשך. אין לנו שום מושג איזה חשבונות ואיזה צירופים שהקדוש ברוך הוא עושה, ודאי שמה שהזוהר כאן כותב, זה יש פה הרבה סודות, הרבה דברים עמוקים, כל המשמעות של הכוכבים הללו. אבל ודאי שאם הגמרא אומרת ששביעית מלחמות זה התחלת דגאולה, ודאי שיש לנו את הסימנים הללו. יגידו אחרים, טוב, גם לפני הרבה שנים, היה הרבה שנים של שנת שמיטה שהיה במלחמות, בסופו של דבר לא קרה כלום. טוב, אבל אם אז לא קרה, יכול להיות שהפעם זה כן יקרה.
אנחנו בעזרת השם מתפללים שהקדוש ברוך הוא יחיש את גאולתנו ברחמים עלינו ועל כל עמו ישראל במהרה בימינו אמן.